לאזרחים ותיקים, דוקטור לאה נס מהליכוד. בוקר טוב לך. בוקר טוב. על מה מדובר? מדובר בהתנאה של תוכנית אב יישובית לאזרחים ותיקים, וכמו שאמרת, היא במסגרת רפורמה שאנחנו עושים לאזרחים הוותיקים. העברתי כבר באוקטובר האחרון בהחלטת ממשלה בכל הארץ לעשות תוכניות מיוחדות, תוכניות אב אסטרטגיות לאזרחים ותיקים. זה אומר שהנושא של אזרחים ותיקים נמצא בסדר יומה של הרשות. ראש העיר עומד בראש שולחן עגול עם מומחים, עם אנשי מקצוע מהעירייה ועם ועדת היגוי בין משרדית של הרבה מאוד משרדי ממשלה שנוגעים בעניין ודנים ועושים סקרים וממפים את המשאבים ואת הפרופיל של האזרחים הוותיקים שהיום נמצאים ברשות ושאלה שיהיו בעתיד, ובאמת להכין תוכניות שגם דרך כלל מממשים אותם כבר היום, איך אנחנו נותנים שירות ואיכות חיים טובה לכלל האזרחים הוותיקים שהיום המספר שלהם באוכלוסייה עולה. יש היום שינויים דמוגרפיים חדים, אזרחים הוותיקים היום מעריכים חיים, שיעורה באוכלוסייה עולה, שיעור הילודה יורד, פה אוכלוסייה שהיא באמת הון אנושי וחברתי וגם כלכלי שאי אפשר להתעלם, וצריך היום להתייחס ולעשות תוכניות מיוחדות, לדאוג שהאוכלוסייה המכובדת הזאת תהיה עסוקה ושתחיה באיכות חיים טובה. והיום בעצם אין היום שירותים, המדינה בעיקר מכירה 20% מאותה אוכלוסייה מבורכת, דרך אגב 10% מכלל האוכלוסייה, היום זה 750,000 אזרחים ותיקים. ואוטוטות בשנת 2030 יהיו פה 1.5 מיליון אזרחים ותיקים, צריך להיערך לכך, ואנשים אחרי גיל פרישה, שגם על הגיל הזה עוד מדברים, אבל חיים 25 ו-30 שנה, וצריך לדעת מה הם עושים בימים האלה, בשנים הללו. אי אפשר, נגיד ביתר פירוט, אפילו לגבי באר שבע, איך זה הולך לעבוד? מה הולכים בעצם לעשות? אני מבין שהרעיון הוא במשך שנה שלמה לצבור מידע כדי להפיק ממנו תוכניות מעשיות בסוף השנה. נכון, זו תוכנית שגם שתהיה ל5, 15 ו10 שנים קדימה, אבל גם שוב, כמו שאמרתי, גם לשנה הקרובה הזו, כי אנחנו בעצם מביאים את כל משרדי הממשלה שכבר היום עושים פעולות למען אזרחים ותיקים, אבל מנגישים את זה ולוקחים באמת את זה שכולם סביב שולחן אחד ולא צריך לרוץ אחרי כל משרד ממשלה, אבל העניין הוא באמת לעשות סקר ומיפוי, לשתף את האזרחים הוותיקים, לראות מה העירייה, מה היא צריכה היום, מה האזרחים הוותיקים צריכים, מה חסר להם וגם מה יכולים לתרום לחברה. יש הרבה מאוד מה לתרום ולהיות עוד שותפים בחיי הקהילה והחברה, ולראות איזה נקודות אפשר לפתח, מה מתאים לכל יישוב. יש פרופיל אזרחים ותיקים, פרופיל של היישוב עצמו, לא מה שמתאים לאחת, מתאים לאחרת, מועצה אזורית, יישוב כזה או אחר, לכל אחד לבנות איזה מאפיינים, איך אפשר לתת שירות אזרחים ותיקים, איזה תוכניות כדאי לפתח, כדי לתת להם באמת להיות עסוקים ופעילים. המטרה שלנו שכל אזרח ותיק ידע בבוקר שהוא קם והוא יודע מה הוא הולך לעשות. כמה חבל יהיה לגלות בסוף השנה? הוא יהיה בריא יותר ויאריך חיים, וזו המטרה שלנו. כמה חבל יהיה לגלות בסוף השנה, אחרי שכל התוכניות יהיו מוכנות, לגלות שהכל הולך ליפול על עניין התקציב? זה לא בדיוק עניין כך, כי ראשית כל, ולא רק הכל קשור בכסף, יש הרבה מאוד דברים יצירתיים, הרבה מאוד חשיבה, יש רצף שימוש במבנים, יש הרבה מאוד של תכנון ודברים, ונכון, צריך לזה גם כסף. כבר היום אנחנו מפעילים בכל רשויות המדינה הרבה מאוד פרויקטים, כן בכסף, אבל ברור, בכל התחומים של האזרחים הוותיקים, בכל תחום מחייהם, אבל ברור שאנחנו לא נותנים תקציב שיכול לממן את 750,000 האזרחים הוותיקים. אנחנו משרד מטה שבא להתוות מדיניות, ולכן אנחנו כן מפעילים פעיל פרויקטים, ואפשר לממש, הם קיימים, צריך להעצים אותם. לא תמיד צריך להמציא את הגלגל, צריך להעצים אותו כשהוא נכון. אבל יש דברים שאפשר לעשות גם מהמשאבים הקיימים, כי הם ימצאים, ואנחנו הולכים לרכז את זה. תקני אותי אם אני טועה, מטרת הפרויקט היא בעיקר העלאת המודעות של